שלום לכם צופים יקרים, כאן זה עוד פרק של מוד שואו קייס, והפעם רואים לי את העכבר, שיניתי אותו. טוב, אז הפעם אנחנו עם המוד בלה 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 בלה, סתם. נפתח וורלד החדש. אני באמת לא יודע איך קוראים למוד הזה, לפני כמה זמן הורדתי אותו. טוב, חזרנו אליכם, היו לי קצת בעיות. רגע, אוקיי. זה בעצם המוד, הוא מוסיף דברים למשחק. אוקיי. חזיר אדום. יכולים לרחוב עליו ולטוס ממש מהר. פרה סגולה. היא קופצת גם 2 בלוקים. קפצה. ספיידר. יכול. כן, הם גם באים בצבעים. יכול פשוט לבוא ולטפס על הקיר. כבשה. לא יודע מה היא עושה, אבל נראה גם 2 בלוקים. לא, אפשר להגיד שבלוק וחצי. רגע. כן, בלוק וחצי. זה יכול להיות במים, יכולים לרחוב עליו, והוא עושה ממש מהר במים. קריפר, יכולים לרחוב עליו. מה שאני הכי אהבתי זה לוניקורן. יש גם פה סוס, זה חד קרן. טוב, גם יכולים להפוך אותם עם צבעים למשהו אחר. נגידו, פאק הופך ללוניקורן. יכולים לעבור עליו ולעוף. לעוף ממש גבוה. לדבר הבא. אנדרמן. סתם מטומטם. לא יודע מה הוא עושה. כן. הוא יכול להשתגר. שכחתי. אנדר דרגון. יש גם קטנים וגם גדול. הנה, גדול. אז בואו ניקח את הגדול. יכולים לרחוב עליו ולעוף. ויש גם את הקטנים. בואו ניקח את הסרב הקטן. ממש חמוד. נוטש, פוגעים בו, הוא לא מפסיק לרדוף אחריכם. נוטש השני, אפשר לרחוב עליו והוא זורק תפוחים. יש גם את האייל של סנטה קלאוס, יכול גם לעוף. איירון גולם,
עליו, הוא יכול להעיף קיבינימט מישהו. בום. תמונות, תמות, יוצר המשחק. מת. יש גם את הארנב פסחה הזה. פשוט ארנב. ויש גם את זה. את זה. את זה. לא. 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 כן. את ארבעת הסוגים האלה. זה הוא מתקרב ליד איזושהי חיה, אני נגיד יזמן. פשוט הוא הולך אליה ומחזיק אותה. מה זה היה? גם הוא אותו דבר. בוא נעלה עליו ומחזיק אותה מהשיניים, והוא גם יכול לעוף. יש גם הנה. שעולים עליו. הוא מחזיק? כן. אוקיי, בוא נעבור לדבר הבא. לדבר הבא. ציפור דודו, אם אני לא טועה, היא מהירה יחסית, כן. סילבר פיש. נחוב עליו. גם כן. בט. יותר גדול לא יודע מי. ויש לו גם ראיית לילה שאתם תמיד. יש גם את הסליים. בא לי את הסליים השחור. כן. יכול לצאת גם פה. עבד את זה. הנה מק בקיוב. המק בקיוב. הנה. שבהתחלה קופצים לאט. ואז למעלה. עוד. ככה יכולים להמשיך כל היום. טוב. יש גם את זה, שזה מזמן שני חתולים, אני לא יכול להפריד ביניהם. והוא גם יחסית מהיר. שכחתי את זה. גם את הסנור. את זה אני יודע, אין לי כוח ללכת פשוט לנדר. לעוד. טוב, צ'יקן. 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 יכולים לקפוץ איתה. כאילו, לקפוץ ולצנוח. כלב. מיני. הוא יכול לתקוף. זה באג. יש גם סנאו גולם. שהוא נראה ככה. הוא יכול לזרוק סנאו. ויש את הממש. הכי אהבתי את זה. אין לי מושג למה, אבל הוא מוציא קולות של פאקינג. שיט. טוב, ניקח אותה. זה שחור. שחורים. יכולים לעוף איתו. טוב, נראה לי זה עד כאן המוד שלנו.